דרי הדיור הציבורי בארץ מעשו מזמן בעריצות החברות המשכנות. עקב כישלונם של בתי המשפט לעשות עם המצדק, החליטו לקחת יוזמה ולהקים את בית הדין העממי הראשון בנושא הדיור הציבורי, ובכך לבוא חשבון עם האחרים למצבם, ממשלות ישראל, העיריות המזניחות והחברות המשכנות. בית הדין העממי לדיור הציבורי הזה הוקם על ידי העם ולמענו, במטרה לעשות צדק פומבי עם נפגעות ונפגעי הדיור הציבורי. הדיון הראשון התקיים ביום רביעי האחרון בבת ים, בנוכחותם של 7 שופטים ושופטות בעלי רקורד בעשייה חברתית, אשר הקשיבו לעדויות הקשות של הנפגעות מהזנחה רבת השנים. נשמח אם תוכלי לספר לנו כמה זמן את מנסה לקבל דירה בדיור הציבורי. 4 שנים. 4 שנים. ולמה בעצם, אני מבינה שאת לא זכאית לדירה. לא, אני לא זכאית, בגלל שאני אמא לילד אחד. למה זה אומר שאת לא זכאית? כי אמא עם ילד אחד לא עומדת בקטריונים. מי כן? אמא עם 3 ילדים ומעלה. אני מבינה. אני מבינה שיצא לך לדבר עם מנכ״ל פרזות על הזכאות שלך. מה הוא אמר לך? הוא אמר שאני אלך יעשה 3 ילדים ואחר כך אני אחזור אליו. אני לפני 4.5 שנים פוניתי בדירה. עברתי פינוי מאוד מאוד קשה. באותו יום ניגשתי לעמידר. אמרו לי שאין לי זכויות. אני ישנתי בים, אני ישנתי באוהלים. הבנות שלי נלקחו ממני בגלל פינוי של דירה. אני עד היום נאבקת על בנותיי ועל המשפחה שלי, ואני עד היום נאבקת לקבל את השכר שמגיע לי. על אף שהוזמנו, אף לא אחד מהנאשמים טרח להופיע בבית הדין. סיקור נרחב על בית הדין העממי יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית.